אז אמא אמרה לי, שיילה, תדע לך שריבונו של עולם נתן לך רפואה מהמחלה, ורצינו שיהיה לך הזדמנות להודות לשם שהוא שלח לך רפואה שלמה, ולכן אנחנו נתפלל מנחה ביחד עם 10 אנשים. כאשר התפללנו מנחה והגיעה התפילה לחלק האחרון, ונאמר, והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, פתאום אני מרגיש מישהו נוגע בכתף שלי מאחוריי, מסתובב, את מלא אמא. דמעות זולגות מפניה. רועדת. ואומרת. שיילה. תגיד את הקדיש. תגיד את הקדיש, שאלתי. יתגדל ויתקדש שמי רבה.